הוויכוח על הקדמת השחרור של אתי אלון מהכלא לא הסתיים. גונדר משנה בדימוס רונית מצליח, מי שהייתה עד לא מזמן מבכירי שירות בתי הסוהר ומפקדת בית הכלא לנשים נווה תרצה. הוויכוח על הקדמת השחרור של אתי אלון מהכלא לא הסתיים. גונדר משנה בדימוס רונית מצליח, מי שהייתה עד לא מזמן מבכירי שירות בתי הסוהר ומפקדת בית הכלא לנשים נווה תרצה, תוקפת בחריפות את עמדת הפרקליטות שמתנגדת לשחרור אתי אלון. בראיון מיוחד לכתבנו גיא פלג היא אומרת שאתי אלון שילמה את חובה לחברה וכי מאחורי הדברים עומד פופוליזם תקשורתי. הנה. אני לא זוכרת מקרים שפרקליטות כל כך זעקה כנגד שחרורו של אסיר או אסירה. אני חושבת שהפעם הם נהגו בחומרת יתר בגלל העד התקשורתי. רק בגלל העד התקשורתי. רק באחרונה פשטה את המדים אחרי 23 שנים בשירות בתי הסוהר. אחת הקצינות הבכירות בארגון. גונדר משנה בדימוס רונית מצליח. מי שהייתה ראש מחלקת חינוך ושיקום בשב"ס. מי שהייתה במשך 4 שנים מפקדת כלא נווה תרצה. היום היא החליטה שהיא לא יכולה לשתוק עוד לנוכח מדיניות הפרקליטות בעניינה של האסירה אתי אלון. אתי הייתה אסירה למופת, ולא רק זה, בתוך חומות בית הסוהר, כדי גם לשלם מה שהיא יכולה לחברה, היא עשתה דברים נוספים. היא הייתה מורה של אסירות, היא הייתה תומכת של אסירות, שאני לא בטוחה שאני הייתי מסוגלת לתמוך בהם, עם בעיות נפשיות מאוד קשות. כל מה שהיא יכלה לעשות בתוך מסגרת בית הסוהר, היא עשתה. 13 שנים יושבת אלון בכלא. חרף התנגדות הפרקליטות החליטה בשבוע שעבר ועדת השחרורים לשחרר אותה. הפרקליטות ערערה אמש, ההחלטה בערעור נדחתה לפחות בחודש. היא צריכה לשלם, אבל היא שילמה. היא שילמה, והיא לא שילמה רק את 13 השנים שהיא כבר יושבת. היא שילמה מחיר עצום, משפחה, שם, פרנסה. יש עליה 5 מיליון שקל קנס שעוד עומד מעל ראשה. ואני גם שואלת, מה תהיה התועלת? מצליח מדגישה הדגש היטב. אתי אלון עברה עבירה חמורה מאוד. הגיעה לעונש כבד, אבל הפעם ומסיבות לא נכונות, הפרקליטות רודפת אותה. קשה לי להבין את זה. קשה לי, ואני עוד פעם מבינה את האנשים שנפגעו, מבינה את הנזק הכלכלי. אני שואלת מה התועלת. הבחורה הזו במילא איבדה הכל בכל מכל. התוספת הזו של המאסר לא ייתן שום דבר. שום דבר, ואני לא מבינה את ההתעקשות הזאת, הספציפית, ואני אומרת, אם לא היה העד התקשורתי הזה, לא חושבת שהייתה את ההתעקשות הזאת. וזה מקומם אותך? כן. כן, אנחנו רואים רק הבוקר דברים אחרים. וביום כזה, כשהפרקליטות מציגה עמדה שונה לגמרי בעניינה של אסירה אחרת, שולה זקן, גונדר משנה מצליח לא יכולה שלא לעשות את ההקבלה. כשהפרקליטה חפצה בעיקרה ובעיקרו של מישהו, מתנהגים אחרת. נכון, ותפקידה של הפרקליטות להילחם בעבירות כאלה שכלכליות מאוד קשות, אבל תפקידה לא להתמודד עם שחיתות. כאילו, אין פה איזון. מישהי שישבה 13 שנה וצריכה לשבת, שלא ישתמע משתי פנים, צריכה לשבת, לעומת מישהי שישב בקושי 6.5 חודשים. זה לא חשוב, המלחמה בשחיתות. פה לא צריך לשים מעצורים. מהפרקליטות נמסר בתגובה שאין שום קשר בין עניינן של אתי אלון ושולה זקן. מדובר בעירוב מין בשאינו מינו. טוב היה לולא נאמרו הטענות האחרות בכתבה. הפרקליטות שטחה את טיעוניה בפני בית המשפט, ושם יוכרע השחרור המוקדם.